ביום רביעי שעבר ערכה קוריאה הצפונית ניסוי בטיל בליסטי. יום לאחר מכן ביצעה גם קוריאה הדרומית ניסוי דומה כדי להעביר מסר ברור לשכנה מצפון. אז מה בעצם קורה בקוריאה? מצד אחד מעצמה קפיטליסטית משגשגת שנתמכת בידי ארצות הברית, זו אחת הכלכלות החזקות בעולם. מהצד האחר דיקטטורה אכזרית מסוגרת ומבודדת, המוכרת בעיקר בשל ניסויים בנשק גרעיני ופולחן אישיות חסר תקדים סביב שושלת קים. מייסד המדינה והנשיא הנצחי קים איל סונג שמת ב-1994, בנו המנהיג היקר קים ג'ונג איל שנפרד מאיתנו ב-2011, והנכד המנהיג הנוכחי קים ג'ונג און. חצי האי קוריאה ממוקם בצפון מזרח אסיה, בשטחו חיים כ-70 מיליון איש. עד תחילת המאה ה-20 הייתה קוריאה מדינה אחת, אך ב-1910 כבשה אותה האימפריה היפנית שהשליטה על המקומיים משטר טרור. עם תבוסתה של יפן במלחמת העולם השנייה, חולק חצי האי לשני אזורי כיבוש של המעצמות, ברית המועצות בצפון וארצות הברית בדרום. ב-1950 פרצה מלחמת קוריאה, הצפון הקומוניסטי רצה להשתלט על הדרום. בשלוש שנים של לחימה נהייתה קוריאה זירה מרכזית במלחמה הקרה. במלחמת קוריאה נהרגו כ2.5 מיליון איש, ובסיומה התקבעה חלוקה לשתי מדינות, כשביניהן האזור המפורז. עם השנים הפכה קוריאה הצפונית למדינה הכי מסוגרת שאנחנו מכירים. הצבא שלה הוא הרביעי בגודלו בעולם, ומ-2009 יש לו יכולת גרעינית שמפחידה את המערב ובעיקר את השכנה מדרום. אפילו בעלת הברית היחידה של הסין חוששת מהמצב. תושבי קוריאה הצפונית סובלים ממחסור חמור במזון, והמשטר שם מפעיל מספר מחנות עבודה שבהם כלואים אסירים פוליטיים ובני משפחותיהם הסובלים מעינויים, מאונס ומהרעבה. על פי הדיווחים, במחנות מתבצעות הוצאות להורג באמצעות גז. קוריאה הדרומית לעומת זאת היא מדינה דמוקרטית ומפותחת. בירתה סאול היא אחת הערים הגדולות והחשובות בעולם. לא מעט קוריאנים מעוניינים באיחוד, אבל כשהקרע האידיאולוגי עמוק כל כך, זה נראה כמו חלום רחוק. ב-2002 הוקם מרכז פיתוח כלכלי משותף, אך בשל המתיחות הגוברת בשנים האחרונות, הפעילות באזור הופסקה. אז הסכם שלום כנראה לא יהיה כאן, וכל שנותר הוא להמשיך ולהתעדכן במרוץ החימוש ההדדי.